אני רועי פוקס, בן 42, דור שלישי לסוחרי יהלומים. בניגוד לכל המשפחה שלי, אני בחרתי ללכת לצד של הייצור ולא לצד של המסחר, כי שם מצאתי עניין. אני בעל מלטשת יהלומים, שההתמחות הספציפית שלי זה ליטוש יהלומי פנסי, יהלומים צבעוניים. אני גונן ניברון, עליתי מארצות הברית ב-2002, למדתי בניו יורק ליטוש אצל מלטש מומחה. כשהגעתי לארץ, הכרתי את רועי, והיה חיבור די מיידי. אני משה הרכף, אני פועל לוטש יהלומים כבר משנת 75. אצל רועי אני כבר נמצא 10 שנים. הייחודיות בליטוש יהלומי פנסי צבעוניים זה שהמטרה שלנו זה להבליט כמה שיותר את הצבע של היהלום. זה לא קורה סתם כך, אנחנו חייבים לבנות את האבן למקסימום משקל, ותוך כדי לנסות להוציא את כל הצבע שיש ביהלום, להוציא אותו מהכיוון שאנחנו רוצים לראות אותו. ביהלומים צבעוניים ישנם יותר ליטושים, האבן צריכה להביא את מירב הצבע על מנת שהוא יהיה שווה לאורך כל האבן. אצלו אחקן, שזה בנייה של, של האבנים מהגלם. עובד הרבה אבנים מסובכות, ספקולטיביות, גדולות, מיוחדות. אותי מושך מבחינה אישית המקצוע הזה, זה חדוות היצירה. זה לא עבודה סטנדרטית שכל יום עושים בדיוק את אותו דבר. כל יהלום שאני עושה הוא שונה לגמרי, חשיבה אחרת לגמרי. רוב האבנים הם מאוד רגישות. זו עבודה מאוד איטית ורגישה. אנחנו עושים את כל המאמצים על מנת שהאבן תיגמר שלמה, יפה ומלוטשת. זה עולם ומלוא, עולם ומלוא. אני חי בתוך עולם של יהלומים. אני ישן עם זה בלילה, אני חושב על זה בבוקר. אני כל היום עם זה, זה עבודה והתחביב, וזה ממלא אותי לגמרי.